נגיע לכבד בסוף, בואו נקפוץ לבא. היידי. Okay. התאהבתי בבחור במוצא דרוזי, ואנחנו עובדים סמוך אחד לשנייה, מה הייתם עושים במקום? אני בכלל לא נוטה להתייעץ באינטרנט על דברים אישיים, אבל אני אשמח להצעתכם. התאהבתי בבחור במוצא דרוזי, מדהים. דרוזי, כן. אנחנו לא ביחד, ואני מרגישה שיש בינינו חיבור, למרות שהוא אומר שלא נוכל להיות ביחד. העניין הוא שאני מאוד אוהבת אותו, ואגב, אנחנו עובדים בסמוך אחד לשני, אפשר לומר. מה הייתם עושים במקומי? כלום. כלום. נותן לזה להתפוגג. כלום. נותן לזה למות. מאוד אוהבת אותו, מעולה, הוא בן אדם טוב, נהדר. גם אני... גם את עושה קרוס על, על עניין האמונה, שהוא אמר לך שהוא, שאתם לא תוכלו להיות ביחד, וגם, כאילו הוא אמר, אם הוא אמר לך שהוא, שלא תוכלו להיות ביחד, כנראה שהוא גם חשב על זה. אם הוא אמר לך את זה. אז זה אחד, עניין האמונה או השבטיות נקרא לזה ככה, זה אחד. דבר שני, לא עושים סקס בעבודה, במיוחד אם לא מישהו שאת נמצאת מולו. תחשבי שהוא יגמור מהר. איך תראי אותה מחר בעבודה? הוא בא, רק מכניס, זהו, גמר. איך תראי אותה מחר בעבודה? הוא יושב מולך. הוא יושב בזה, אתם עובדים סמוך אחד לשני. איך תעשי את זה? Nobody knows. ממליץ גדול, לא להרבה עבודה עם מין. זה מצחיק, זה כיף, כאילו זה פנטזיה מסוימת, אבל לא לעשות זה עם מישהו שהוא יושב לידך. לא, וגם גברים, לא לעשות זה עם מישהי שהיא איתכם באותו צוות, או ממש קרובה. אם זה חברה גדולה וזה מישהי ממקום אחר, מצוות אחר, ממישהי שאתם לא רואים אותה ביום יום, אלא אולי פעם ב... פעם ב... לא יודע מה, שנה באיזה ערב חברה, בסדר. אבל תחשבו שאתם תצטרכו, אתם תצאו עם מישהו, וכעבור כמה שבועות זה לא ילך. על הסיכוי שאתם תיפרדו מרע, ברע, יהיה לכם בלגן. אז זה אין טעם. צודק. צודק. אין לי מה להגיד. כן. אין לי מה להגיד. זה נראה כמו בור שצריך פשוט לדלג. או שתזדייני איתו ותראה איך זה. ואז תעשי את הטעות פעם אחת, ותראי מה יקרה מחר. לגמור מוקדם פעם אחת וזהו, ואז אתה תצטרכי לעבור מקום עבודה. כן. אתה מסית ליהודים, אתה מסית יהודים לדתות אחרות. אתה לא מסית, היא רוצה להזדהן איתו. טוב, סבבה, בוא נמשיך. ברור שזה פנטזיה.